יושב בבית הקפה השכונתי שלו וחושב על שירים חדשים בעברית. כן, את חיים נחמן ביאליק. בוקר טוב לך, ידידי. ספרה טובה גם לך, ידידי. מה שלומך הבוקר? חי את החלום כרגיל. אני שמח לשמוע, הבאתי לך את הקפה שאתה אוהב. תיזהר, זה מהבין. קפייה קטנה, אני אתגבר. תגיד, מה קורה? יש איזה משהו חדש? יש איזה שיר בקנה, משהו טוב? ודאי, ודאי. בוא נשמע. בדיוק ברגעים אלה סיימתי טיוטה נוספת לפיסת כאון העוסקת בדידות. בדידות זה נושא חשוב ומרתק. אתה מרשה לי להסכים? הסכמתי, ידידי. מרגלית, נוכח עינותך יסדק ליבו של כל אדון, ואין אני מסתיר ממך דמעות של צער ויגון. גלמוד נותרתי במעוננו, ליפי מוכה בשיגרון, ביתי היה לקר אבק ובדידותי לשיגרון. אהבתי במיוחד את הסוף, חיים נחמן. תודה. אני מוכרח להגיד לך שזה שיר סוחף. תודה, תודה, ודאי, ודאי. זה פשוט סוחף אותי לתוך הים עד שאני תובע. אתה אינך מבין דבר בשירה. אני מבין דבר, לא, אתה מבין, איך אמרת שם? מה זה עינותך? למה לבחור במילה כל כך מסתובכת? צריך להחליט אם היא פה או לא פה. אם היא לא פה, אז היא לא בבית. אז תגיד, הבית ריק. למה להסתבך? אם פציל. ליבי יסדק, לב לא נסדק חביבי. לב של גבר נשבר, זה לב של גבר. ואתה צריך להגיד את הדברים, פשוטו כמשמעו, עם כל הרגש. אני לא מבין אותך, אתה פשוט אינך יודע לכתוב. אתה יודע מה לא אמרתי לך, זה כבר מספר דקות? מה? הבוז לך. הבוז לך? הנה זה בא לי. זה שובר. אוי, זה תוקף אותי. לב של גבר. הוא הולך על אותך. אני לא מאמין, המוזה משתלטת עליי. כשהבית ריק, זה שובר. לב של גבר. כשהבית ריק. אה, כן, כן, כן. אני אוכל. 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 אני אוכל.